שלום לכולם, ולקראת חג שמח, פסח כשר ושמח. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. לא את אבותינו מלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם. שנאמר, ואותנו הוציא משם למען אבי אותנו, לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. משהו קצת על המשפט הזה. יש אנשים שאוהבים, הם וילדיהם מתחפשים לאנשים עתיקים מלפני 3,300 שנה, ומראים את עצמם כאילו הם יצאו ממצרים, ואנחנו מבינים איך אנחנו צריכים ללכת ולהתחפר במה שהיה בתקופה היו, כאילו אנחנו חלק ממנה. ניתן אולי להבין, אילולי הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, אז אנחנו היינו שם עבדים עד היום, אם כי ההיסטוריה כבר השתנתה כל כך הרבה פעמים. מהי המשמעות של בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים? בעבור זה עשה השם לי, לא לאבותיי. אני מאמין באמונה שלמה שמשמעות המאמר הזה, חלק מן העבודה שלנו, בהכנות לפסח וגם בליל הסדר, להתבונן בניסים הגדולים, הגדולים מאוד, שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. בדורות האחרונים, בדור הזה, בעצם היום הזה, ניסים גדולים מאוד שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. ולדעת לחשב ולבחון דרך המקראות ולהפנים איך הניסים האלה הם המשכה של יציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו היום. אני אישית, אני לא מדי זקן. אני זוכר את מדינת ישראל, מדינה קטנה בחצר האחורית של אירופה, נסמכת על שולחנה של ארצות הברית ושל כל מיני גבירים מכל מיני מקומות בעולם. ואני פוקח עיניים, ואנחנו מעצמה כלכלית, ואנחנו מעצמה מדינית. לא לראות בדבר הזה את המשך יציאת מצרים. שכתוב, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. נהגתי, ישבתי עם בחורים, וכל אחד סיפר משהו ממורשת הקרב שלו. מתי הקדוש ברוך הוא, מתי הוא חווה שהקדוש ברוך הוא עמד לנו ולאבותינו. ועשה להם את הדבר הזה. שאנחנו כל היום רק נזחל תחת הספות, ננקה אבק בדמות חמץ, ולא נקדיש את הזמן כדי לראות איך החסדים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו היום הם המשכה של יציאת מצרים? היש בזה קיום הפסח? וניתן דוגמה. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע. ורבי עקיבא ורבי טרפון ורבי אלעזר בן עזריה שהיו מסובים בבני ברק. והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. האם הם רק סיפורי דברים שקרו כל כך הרבה זמן לפניהם? 1,200 שנה לפניהם? או שהם עסקו בנס יציאת מצרים שהם חווים. הם ידעו והם ציפו מה שלא זכינו שקרה במרד בר כוכבא, וציפו ליציאת מצרים חדשה. רבי עקיבא עמד שם בראשם. הם היו מסובים בבני ברק. בני ברק הייתה מקומו של רבי עקיבא, והם היו מסובים לשולחנו ערב מרד בר כוכבא, כשהם ציפו לגאולת מצרים חדשה. בעוונותינו הם לא זכו לה, אבל בכך הם דנו, על כך הם דרשו את הדרשות, מהבנה שיציאת מצרים בעזרת השם תמשיך אצלם. מה שהם לא זכו, אנחנו זכינו. האם נתעלם מדרשתו של רבי עקיבא כשאנחנו עורכים את הסדר? חג כשר ושמח ומלא ביציאת מצרים ובישועות, בהזכרת הישועות שהקדוש ברוך הוא עושה לנו היום.